שלום, שלום לכולכם. אנחנו 11 הנסיכים, ארגון האוהדים של מכבי קבילו יפו. אנחנו בעצם המטרה שהקמנו את הארגון הזה, באמת להפתיר את מכבי קבילו יפו, להפתיר בתודעה של אנשים, במיוחד בני נוער, כמוכם, חבר'ה צעירים, שיתחברו יותר לקבוצה, גם למורשת של הקבוצה, גם יבואו סיפור שלו במועדון. אבל לא פחות חשוב מזה, צריכים להבין שהעתיד שלכם, בדיוק כמו החבר'ה האלה שרצים על הריקה שלכם, לפה כולכם צריכים לשאוף להגיע. וככל שיהיה פה יותר ילדים ותשקיעו יותר, ככה הסיכוי שלכם להגיע לשחק בקבוצה בוגרת תחת הסמל של מכבי קבילו יפו הולך וגדל, וזאת צריכה להיות השאיפה של כולכם. חוץ מזה אנחנו דואגים גם כן שיהיו אוהדים לקבוצה. אני חושב שכל אחד מכם צריך להגיע למשחקים של הקבוצה הבוגרת, לבוא, לעודד, לעזור לנו, לדחוף את הקבוצה. ככל שהקבוצה תתקדם יותר, תגיע יותר גבוה, ככה כשאתם תגדלו ותהיו שחקנים, תהיה לך קבוצה בליגה יותר גבוהה. הרבה פעמים מגיעים גם לפגוש אתכם באימונים, גם במשחקים, בשבת האחרונה, גם מועד גן יבנה, לראות את קבוצת הנוער, אני מאוד מאוד נהניתי לראות את התוצאה, להפסיד, הייתי קבוצה שבאה לוחמת, יותר מהכל, החבר'ה מתנהגים כמו בני אדם, ספורטיביים, הוגנים, זה דברים שצריכים טוב טוב לראש, להיות מבינים, להיות ספורטיביים, קודם כל, תהיו בני אדם. חוץ מזה שיהיה לכם אחלה שנה, תהנו מהשנה הזאת, תעשו ניצחונות, תהנו תסלחו על עצמכם כל הזמן, גם בניצחונות, גם בהפסדים, תישאר בני אדם, תהיה שנה טובה. רגע. מקווה שתהיו שחקנים טובים. אבל מעבר להכל, תהיו ילדים טובים, תלמידים טובים. זה אמיל עם המתנות, זה חיים, שנה טובה. רגע, אחד עשר הנסיכים, נתחיל עם החברים הנחמדים שהרגלו לנו פה את הרמת נסיכים. נתתי לך את הנאום הקודם. קודם כל ערב טוב לכולם. מי שפה בקבוצה מעבר לעונה כבר מכיר, מי שעוד לא, אנחנו ארגון האוהדים של הקבוצה. ובדרך כלל דואגים לכל הפינוקים, הרמות כוסית והחולים למיניהם. אנחנו לא נפגשים עם השחקנים כל כך מוקדם, תחילת עונה, שלושה מחזורים, נכון? לא כל כך ראיתי אתכם עד היום. לא יצא לי, לא היה זמן. מה שאני כן זוכר זה שפגשנו את הקבוצה בסוף העונה שעברה, אחרי המחזור ה-30, על הדשא בחולון לפני שהתחיל הפלייאוף. אני בטוח שיאיר זוכר וברקו זוכרים וגם שוסט. ואמרנו להם שאתם יודעים, בעצם עד היום רק זה היה מין פרומו כזה, ועכשיו מתחילים המשחקים האמיתיים, ובאמת עצרנו ממש ממש על סף הליגה הלאומית. ולכם אני אומר גם היום, העונה רק התחילה, ומאמינים בכם, את הצעירה. אתם יודעים, לילדים פה שהיו קודם אמרתי, תסתכלו לפה, אתם שואפים להגיע לבוגרים של יפו. ולכם אני אומר שבאמת זה קבוצה צעירה. לא מכיר הרבה קבוצות בליגה הזאת עם מערכת משומנת ומסודרת ומאורגנת כמו שפה, עם אנשים כמו אילן, אלי, יוסי, טל, ארגון אוהדים. אני מדבר. אני באמת, תשמעו, אני מאמין, זה אולי לוקח קצת זמן, אבל גם רואה אתכם באימונים, מאמין בכם, משחקי אימון. יש לכם את זה. ובאמת שיהיה לכם אחלה שנה ותיהנו באמת מהמקום שאתם נמצאים בו. הרבה שחקנים רוצים להגיע למכבי יפו. מכבי יפו זה לא סתם קבוצה, זה הרבה מעבר לזה, זה שם, זה מסורת. זה מקום שדעה, כל אחד רוצה להיות בו. אני בתור ילד דעדתי מכבי יפו, גדלתי. גם הבן של הילדים שלי מגדל על מכבי יפו. קודם שואלת אילן, מסתבר שמכבי יפו זה חיידק מאוד מאוד בעייתי, מאוד מהר הוא משתלט וקשה אחרי זה לעצור. אז שתהיה לכם אחלה שנה, תחכו טוב, תהנו, שיהיה שנה טובה לכולם. אני אגיד לכם שתהיה לכם באמת שנה טובה ומבורכת, שתהיה לנו עונה מוצלחת. סתם איזה אוהד. הכי חשוב, ואמרתי את זה כמה פעמים ואני אחזור על זה עוד הפעם, הכי חשוב שאנחנו נהיה קבוצה שמחה. אם אתם תהיו קבוצה שמחה ונהיה חבורה של יחד,
אני מאמין שגם על הדשא בסוף אנחנו נסמר וגם הניצחונות יגיעו. זה הכל, אין יותר מדי. שנה טובה. שיהיה בהצלחה, חבר'ה. אלי רוצה להגיד כמה דברים. אני אוהב אתכם, אני אוהב אתכם. אוהב אתכם. אהבתי. רגע, אף אחד לא שותה. אני לא מרחית יאיר. רגע, אני לא רוצה להגיד משהו. מי שלא יודע, מחר זה יום החתימה, בעזרת השם. שניחתם לחיים טובים, שיהיה שנה טובה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. בוא נברר גם את השחקן החדש להצטרף אלינו, מעשה שתיים. צ'יקו ופדריקו. הצלחה מלדה. הצלחה, הצלחה. הצלחה, הצלחה. שנה באה אני כבאי הרימה שנה טובה לך אבא שנה טובה לך אמא שנה טובה שנה טובה שנה טובה לדוד גיבור אשר על המשמרת ולכל נותר בעיר בכפר ברכת חזק נמסרת שנה טובה, שנה טובה שנה טובה לכל המר בניר וגם במלט שנה